מה אתה עושה? המצלמה? בואי. מה זה, לאן? אני רוצה להראות לך את החדר כביסה החדש שעשו פה. מה אתה מדבר? אני בא, שנייה. כבר פותח לך. עכשיו אני יכול לנשק אותך מבלי שתדחפי אותי. חשבתי שאתה אוהב אהבה אגרסיבית, לא? נכון, צודקת. עכשיו כבר לא תהיה לכם בעיה עם הגז. מה? הגז. כן, הגז. טוב, קח את התיק. ביי. מה המצב, ציון? הכל טוב? מה אתה עושה פה? אני סתם, הייתה בעיה של גז, בחרתי לראות, הלכתי לראות. לא זכור לי שכתוב לך טיפול בבעיות גז בחוזה. לא, לא כתוב. תגיד, אתם ביחד? נראה לך? מה פתאום? אני סתם עשיתי סיבוב לראות שהכל בסדר, לא יותר מזה. בטוח. כן, ציון, אין מצב שאני... הבנתי. אני הולך. אם יש בעיות, צבע אדום, משהו כזה, לעלות מולי במירס. אין בעיה, נזכור. להתראות. הלו. ראיתי שציון תפס אותך. מה הוא אמר? הוא יודע? טוב, ברור שהוא יודע. הוא לא מטומטם. את חייבת להירגע. לא קרה כלום. הכל בסדר. מה, אתה לא מבין שזה לא עובד ככה? לא ככה דמיינתי את זה. טוב, אולי בהתחלה זה היה מגניב, החשאיות, ההתגנבות מהמצלמות והכל, אבל עכשיו זה מתחיל לעצבן אותי. אז מה זה שאני אעשה? אני לא יודעת כלום. אילנית, אני יודע כן, אבל אתה גם לא יכול לגרור אותי בין מצלמה למצלמה. אני לא גורר. תגיד, אתה לא מבין? אני אוהבת אותך, אבל זה לא שווה את זה, זה לא בריא בשבילי. אני לא צריכה שאנשים יסתכלו וידברו כל הזמן וציון יכעס. אז מה זה שאני אעשה? יש לך פתרון? לא, אין לי. אבל אני לא רוצה את זה ככה, זה לא שווה את זה. אל תדאגי, אני אסדר את הכל. עמרי, מבטיח. אתה לא מבין? אני לא רוצה את זה. נכנסתי למשרד של ציון. אוקיי, בסדר, אני מודה, פרצתי. הדלקתי את המחשב ובדקתי את כל האזורים שיש בהם מצלמות. כדי לדעת איפה לא רואים. אוקיי, בסדר, אני מודה. גם נכנסתי ליומן שלו והורדתי את כל הלו"ז החודשי שלו. ממש חוש חשבלש. אתה שקט כאילו אתה בטוח בעצמך, מה אתה זומם משהו? יש לי הפתעה. לא, אתה דפוק לגמרי, אתה מת שציון יעבור פה ויתפוס את שנינו. הוא לא יעבור פה. הוא לא פה. מאיפה אתה יודע? אני יודע. אני נכנסתי למשרד שלו וצצתי במחשב שלו. מה? פרצת למשרד שלו? לא, אתה פסיכי לגמרי. יש לי תרשים של כל המצלמות בכפר ואת הלו"ז שלו. אין למה לברוח יותר. אני יודע בדיוק איפה ומתי אנחנו יכולים להיות מבלי שיראו אותנו. ואני בחיים לא עשיתי משהו לא חוקי. זאת הפעם הראשונה שלך, וזה בגללי. זה רק מראה לי כמה היחסים שלנו באמת דפוקים. אז רגע, פה מותר לי? לא. למה לא? למה הפסטה יושב פה כבר איזה רבע שעה. בואי נאכל. אתה יודע, זה רק מראה לי הוכחה כמה... לזה שאני באמת חשובה לך. חכי, זה לא הכל. בואי נגיד שביררתי איזה דירות פנויות יש,
ויש לי מפתח לאחת מהן. רגע, מה אתה מנסה להגיד לי? אני לא מנסה להגיד כלום. אני פשוט אראה לך. טוב, מפה אתם בטח יכולים לנחש מה קרה. ובטח גם חשבתם על סוף חלק וברור כמו בסרטים. נכון, גם זה סרט, אבל פה הסוף קצת שונה. בדיוק בזמן אתם יודעים, פרצה שריפה באחת הדירות. הפלסטינאים, יימח שמם, החליטו שזמן מצוין לראות קסאמים. וצבע אדום מופעל בכפר. פתאום ציון הופיע. קיצור, בלגן. כמובן שיום אחרי זה העיפו אותי מהעבודה, חודש אחרי זה אילנית זרקה אותי. כמו תמיד, החיים מתאכזרים אליי. המוסר ההשכל? את האמת, הפעם לא נראה לי שיש.